תתרחק שמה מהסלעים שמה! או, הנה זה פה! אופו בדיה! יאללה. דבי, נעשה אטרקציה? איזה שאלה, אני רוצה אבוב. שמעתי שאיך אומרים הצעירים, זה שוס. שוס. אלחנן, לבית המזומן? יש לי בתיק, יש לי. אלחנן, אתה עוד פעם אורז משפטים. מה זה אורז משפטים? מתחיל וסוגר את המשפט באותה מילה. אני אורז משפטים, אני? תגידי לי מתי אני הרסתי משפט. תגידי לי מתי. אתה לא שם לב לעצמך. אני לא שם לב לעצמי, אני לא שם לב לעצמי. לא חשוב, שנזמין אטרקציה. אנחנו אין לנו מפתח דיסקונט, אנחנו אין לנו אבל. אה, נכון, אבל אתה רואה מה יש לי פה? אלחנן, אתה יכול לעשות 30 שירות צמיחה? אני שכיבה אחת, אני קורס, אני שכיבה אחת קורס, אני. איך אומרים? אולי נזמין לו, אמבולנס, אולי נזמין לו. הוא נכנס.